מה קורה שם? זה עומרי. אני פה עם המשחק GTA החדש שיצא לפלייסטיישן 2. קוראים למשחק הזה Vice City Stories. הוא משחק די חדש, הוא יצא רק אתמול. עכשיו השנה היא 2006, ינואר ל-2006. אני פה עם הפלייסטיישן 2 שלי, משחק את המשחק ה-GTA החדש הזה. ואני קניתי אותו מבלוקבאסטר. וואי, איך אני מתרגש, תקשיבו. אני שיחקתי במשחק ה-GTA האחרון, סן אנדרס, שיצא. המשחק מדהים, גם וייס סיטי, GTA 3 בכלל. אז כמו שאתם רואים, יש פה את הפתיח, בואו נדלג עליו. הנה המשחק. וואו, תראו את הגרפיקה. וואו, אחי.